אני אומר לכם, רבותי, את רחשי ליבי, כואב לי הלב, שורפת לי הנשמה. למה? אני רואה בזמן האחרון כל כך הרבה חיילים הרוגים. בהתחלת המלחמה זה לא היה ככה. אז הרבה אומרים, אתה יודע למה זה? מתחילים לתלות שטויות בדרך. מה? זה בגלל שזה שטח צפוף? תגיד לי. אתה מדבר על הקדוש ברוך הוא, יש מצור להשם להושיע ברב וממעט, שטח כפוף, שטח צפוף, מה הקשקושים האלה? תגידו לי, המכבים נלחמו ביוונים, שטח צפוף, שטח בנוי, מה? הרגו אותם או לא הרגו אותם? אתם יודעים איזה כמות הם חיסלו שם? בלי טנקים, בלי מטוסים מהאוויר, בלי חיל הים, בלי RPG, בלי רימונים, בלי M16, בלי כלום. עם הידיים, עם דברים ממש פרימיטיביים, והם חיסלו את כל היוונים. איך? כי השם עזר להם. רבותיי, אם השם עוזר לנו, תדעו לכם, אני עוד פעם חוזר על מה שאמרתי תמיד. מטבע הדברים, יהודי הולך למלחמה, צריך ללכת להרוג ולחזור. אף אחד לא צריך למות. ואם אחד מת, זה צריך להיות פלא. למה מת? תראו אצל יהושע, שנפלו במלחמת העי, הוא בכה וצעק לשם למה מתו. ואז השם גילה לו שזה בגלל שהיה חרם ולקחו עם ישראל ובסוף תפשו את עכן. סתם ככה לא צריכים למות. רבותיי, בתחילת המלחמה לא מתו הרבה. ועל כל אחד זה הרבה. אבל לא היה כמו היום. זה נהיה מטורף. 8-10, מה זה? אני אגיד לכם מה זה? אני אגיד לכם מה אני חושב. בתחילת המלחמה התפללנו חזק. היום נעלמו האזעקות. אז אנחנו חזרנו לשגרה. אנחנו, רבותיי, תסלחו שאני אומר את זה, אנחנו אנוכיים. מה קורה לך? הכל רגיל. מה? אין אזעקות, כבר אין כלום. אבא שלי, לך אין אזעקות, הוא נמצא שם בתוך עזה. הוא יושן בתוך הנמר, בתוך הטנק, 50 יום, 40 יום, לא יוצא החוצה. תתפלל עליו. הוא בסכנה. איפה אלה שנמצאים בצפון? למה אותם שוכחים? כל היום יורדים עליהם טילי נונטד, RPG. אתם יודעים מה זה? זה מטורף. כל הזמן רגע הם בסכנה. איפה כל אלה המפונים שנמצאים מחוץ לבית שלהם? איך אתה ישן בלילה שאח שלך בצער? איפה כל הפצועים? אתם יודעים מה זה פצועים? מדברים על החיים שנהרגו. אתם יודעים מה זה פצועים? שלא נדע. מה זה פציעה קלה? שלא נדע מקלה כזאת. מה זה בינוני? זה כבר בלי ידיים, רגליים. מה זה פצועים קשה? השם ירחם. מה? אז לשבת בחיבוק יד... הלו, תתפלל. כל מזמור תהילים שיש לך ביום זמן, עוד אחד, עוד פעם שיר למעלות. בוא נעבור, אמרתי, אז יום 10 פעמים, תגיד 20, תגיד 50. הגמרא אומרת, אם אדם אמר כל היום פסוק אחד בתורה, נחשב כי עוסק בתורה, איזה פסוק? ותראו איזה פסוק הגמרא בחרה. פסוק שנראה הכי יזוי. ואחות לא תן תמנע איתה פילגש לאליפז. תגיד לי, תמנע אליפז, פו על המוח שלהם, מה הם מעניינים אותי? אבל זה פסוק בתורה. חזרת על זה 700 פעם? 700 פסוקים. בשמיים כאילו למדת 700 פסוקים. תגיד לי, חזרתי היום, כל יום רק שיר למות שאני להרים, שאני להרים, בוא נה, אני כבר רואה רק הרים בדרך. לא מעניין, תחזור. יש לך זמן פנוי, תתפלל. תרים עיניים, למה לדבר עם אבא, ריבונו של עולם, אני מבטיח לך, אני מקבל על עצמי קבלה קטנה לבן החיילים, תקבל משהו קטן. אתה יודע מה, במוצאי שבת, המוצאי שבת הזה אני אשמור רבן אותה. שבת הזאת אני אכניס לך 5 דקות יותר מוקדם. אתה גבר? אכפת לך מהאחים שלך? לא נצחק. אללה מסכן, מת, אללה מסכן, מת, מת. תגידו מה, מה זה מסכן, מת, מה עשית? מה עשית? אתה רואה בן אדם חולה? מסכן, חולה. הוא צועק לך, תן מים, מים. מסכן, חולה. מים. מסכן, חולה, הוא צמא, מסכן. תביא כוס מים ממח שמך, מסכן, צמא. וואלה, מסכן, מת, מת. זה מטומטם זה. זה באמת אכפת לו שהוא חולה. הוא בלבל את המוח, הוא סתם רוצה לדבר. חבר'ה, לא לדבר, לעשות. כל אחד מאיתנו צריך להיות איתן וחזק, ולחזק את האחרים. רבותיי, החיילים שלנו זה הנשמה שלנו, זה האחים שלנו. לי נשרף את הנשמה כל יום. כל פעם שאני שומע אחד נהרג, נשרף לי הנשמה, אני ישר רואה את האמא. דמעתה על לחייה. אני רואה את האבא. גידלו את הילד הזה, וכל היום הלב שלהם גם ככה פמפם, ופתאום לראות את השוטרים דופקים בדלת הצבאיים, הם כבר יודעים מה הולכים להגיד להם. איפה האחים? איפה אשתו אם הוא נשוי, איפה הילדים? היא מלא, היא מלא, אי אפשר להשלים עם זה. אני אומר לכם, זה מטורף. אנחנו, אסור לנו להיות אכזרים, לא תעמוד על דם רעיך. עוד תפילה ועוד קבלה ועוד... הנה, עכשיו אני מסיים את השיעור. סליחו לי שאני אומר לכם את זה, דוגרי בפנים. למה אנשים הולכים? למה אתה לא נשאר לעול מחוץ שמיים? עוד שמע ישראל אחד שלך, עוד תהילים אחד שלך, למה אתה הולך הביתה? אני ממהר. אתה ממהר יותר מהחייל שנמצא שם בשטח?
למה? למה אתה לא תגיד איתנו ביחד, תמיד שיר למעלות ביחד, ואני עושה פה מי שמרח חיילים, תענה אמן, למה? יש לי סיגריה! הסיגריה שלך יותר חשובה מחיילים, אז אתה תבלבל לי את המוח. אל תספר לי סיפורים אחר כך שאכפת לך מהחיילים, אתה תבלבל את השכל. כי אם אכפת לך, אתה תישאר פה גם אחרי השיעור ותקרא עוד מזורי תהילים. ולא תספר לי סיפורים. רבותיי, אני אומר דוגרי בפנים את מה שאני אומר, וזה אמת. כל אחד צריך להרגיש, הלו, אנחנו במלחמה. הוא נלחם, גם אתה תלחם. הוא קשה לו, גם חייל באמצע הטנק, בא לו סיגריה. שנייה, אחים, אני יוצא רגע. אתה השתגעת, הוא יוצא לסיגריה? הוא מעשן ארבע קופסאות דיו, הוא יצא החוצה לסיגריה? הוא לא יצא, ולמה אתה כן תצא? אתה יותר טוב ממנו? כל אחד מאיתנו רבותיי שירגיש אחריות, אנחנו אחראים אחד על השני, אני אומר לכם את הדברים באהבה גדולה, שכל אחד ירגיש אחראי, בואי נה, אני אחראי, ואם אני אעשה, אז היא... אני אומר לכם רבותיי, את רחשי ליבי, כואב לי הלב, שורפת לי הנשמה, למה? אני רואה בזמן האחרון כל כך הרבה חיילים הרוגים. בהתחלת המלחמה זה לא היה ככה. אז הרבה אומרים, אתה יודע למה זה? מתחילים לתלות שטויות בדרך. מה? זה בגלל שזה שטח צפוף? תגיד לי, אתה מדבר על הקדוש ברוך הוא, יש מעצור להשם להושיע ברב וממעט, שטח כפוף, שטח צפוף, מה הקשקושים האלה? תגידו לי, המכבים נלחמו ביוונים, שטח צפוף, שטח בנוי, מה? הרגו אותם או לא הרגו אותם? אתם יודעים איזה כמות הם חיסלו שם? בלי טנקים, בלי מטוסים מהאוויר, בלי חיל הים, בלי RPG, בלי רימונים, בלי M16, בלי כלום. עם הידיים, עם דברים ממש פרימיטיביים, והם חיסלו את כל היוונים. איך? כי השם עזר להם. רבותיי, אם השם עוזר לנו, תדעו לכם, אני עוד פעם חוזר על מה שאמרתי תמיד. מטבע הדברים, יהודי הולך למלחמה, צריך ללכת להרוג ולחזור. אף אחד לא צריך למות. ואם אחד מת, זה צריך להיות פלא. למה מת? תראו אצל יהושע. שנפלו במלחמת העי, הוא בכה וצעק לשם למה מתו. ואז השם גילה לו שזה בגלל שהיה חרם ולקחו עם ישראל ובסוף תפסו את עכן. סתם ככה לא צריכים למות. רבותיי, בתחילת המלחמה לא מתו הרבה. ועל כל אחד זה הרבה. אבל לא היה כמו היום. זה נהיה מטורף. 8-10, מה זה? אני אגיד לכם מה זה? אני אגיד לכם מה אני חושב. בתחילת המלחמה התפללנו חזק. היום נעלמו האזעקות. אז אנחנו חזרנו לשגרה, אנחנו רבותיי, תסלחו שאני אומר את זה, אנחנו אנוכיים. מה קורה לך? הכל רגיל, מה? אין אזעקות, כבר אין כלום. אך שלי לך אין אזעקות, הוא נמצא שם בתוך עזה. הוא יושן בתוך הנמר, בתוך הטנק, 50 יום, 40 יום לא יוצא החוצה. תתפלל עליו. הוא בסכנה. איפה אלה שנמצאים בצפון? למה אותם שוכחים? כל היום יורדים עליהם טילי נונטד, RPG, אתם יודעים מה זה? זה מטורף. כל הזמן רגע הם בסכנה. איפה כל אלה המפונים שנמצאים מחוץ לבית שלהם? איך אתה ישן בלילה שאח שלך בצער? איפה כל הפצועים? אתם יודעים מה זה פצועים? מדברים על החיים שנהרגו. אתם יודעים מה זה פצועים? שלא נדע. מה זה פציעה קלה? שלא נדע מקלה כזאת. מה זה בינוני? זה כבר בלי ידיים, רגליים. מה זה פצועים קשה? שם ירחם. מה? אז לשבת בחיבוק, הלו, תתפלל. כל מזמור תהילים שיש לך ביום זמן, עוד אחד, עוד פעם שיר למעלות. בוא נעבור, אמרתי, אז יום 10 פעמים, תגיד 20, תגיד 50. הגמרא אומרת, אם אדם אמר כל היום פסוק אחד בתורה, נחשב כעוסק בתורה, איזה פסוק? ותראו איזה פסוק הגמרא בחרה. פסוק שנראה הכי עזוי. ואחות לא תן תמנע איתה פילגש לאליפז. תגיד לי, תמנע אליפז, פו על המוח שלהם, מה הם מעניינים אותי? אבל זה פסוק בתורה. חזרת על זה 700 פעם? 700 פסוקים. בשמיים כאילו למדת 700 פסוקים. תגיד לי, חזרתי היום כל יום רק שיר למוצא, אני להרים, סייני להרים, בוא נה, אני כבר רואה רק הרים בדרך. לא מעניין, תחזור. יש לך זמן פנוי, תתפלל. תרים עיניים, למה לדבר עם אבא, ריבונו של עולם, אני מבטיח לך, אני מקבל על עצמי קבלה קטנה לבן החיילים, תקבל משהו קטן. אתה יודע מה, במוצא שבת, המוצא שבת הזה אני אשמור רבן אותה. שבת הזאת אני אכניס לך 5 דקות יותר מוקדם. אתה גבר? אכפת לך מהאחים שלך? לא נצחק. יאללה, מסכן, מת. יאללה, מסכן, מת, מת. תגידו מה, מה זה מסכן, מת. מה עשית? מה עשית? אתה רואה בן אדם חולה? מסכן, חולה. הוא צועק לך, תן מים, מים. מסכן, חולה. מים. מסכן, חולה, הוא צמא, מסכן. תביא כוס מים עם אח שמך, מסכן, צמא. וואלה, מסכן, מת, מת. זה מטומטם זה. זה באמת אכפת לו שהוא חולה? הוא מבלבל את המוח, הוא סתם רוצה לדבר. חבר'ה, לא לדבר, לעשות. כל
כל אחד מאיתנו צריך להיות איתן וחזק, ולחזק את האחרים. רבותיי, החיילים שלנו זה הנשמה שלנו, זה אחים שלנו. לי נשרפת הנשמה כל יום. כל פעם שאני שומע אחד נהרג, נשרף לי הנשמה, אני ישר רואה את האמא. דמעתה על לחייה. אני רואה את האבא. גידלו את הילד הזה, וכל היום הלב שלהם גם ככה פמפם, ופתאום לראות את השוטרים דופקים בדלת הצבאיים, הם כבר יודעים מה הולכים להגיד להם. איפה האחים? איפה אשתו אם הוא נשוי? איפה הילדים? אי מלא, אי מלא, אי אפשר להשלים עם זה. אני אומר לכם, זה מטורף. אנחנו, אסור לנו להיות אכזרים, לא תעמוד על דם רעיך. עוד תפילה ועוד קבלה ועוד... הנה, עכשיו אני מסיים את השיעור. סליחו לי שאני אומר לכם את זה, אה? דוגרי בפנים? למה אנשים הולכים? למה אתה לא נשאר לעולם חוץ שמיים? עוד שמה ישראל אחד שלך, עוד תהילים אחד שלך, למה אתה הולך הביתה? אני ממהר! אתה ממהר יותר מהחייל שנמצא שם בשטח? למה? למה אתה לא תגיד איתנו ביחד, תמיד שיר למעלות ביחד, ואני עושה פה מי שברך החיילים, תענה אמן, למה? יש לי סיגריה! הסיגריה שלך יותר חשובה מהחיילים, אז אתה תבלבל לי את המוח. אל תספר לי סיפורים אחר כך שאכפת לך מהחיילים, אתה תבלבל את השכל. כי אם אכפת לך, אתה תישאר פה גם אחרי השיעור ותקרא עוד מזורי תהילים. ולא תספר לי סיפורים. רבותיי, אני אומר דוגרי בפנים את מה שאני אומר, וזה אמת. כל אחד צריך להרגיש, הלו, אנחנו במלחמה. הוא נלחם, גם אתה תלחם. הוא קשה לו, גם חייל באמצע הטנק, בא לו סיגריה. שנייה, אחים, אני יוצא רגע. אתה השתגעת, הוא יוצא לסיגריה? הוא מעשן ארבע קופסאות דיו, הוא יצא החוצה לסיגריה? הוא לא יצא, ולמה אתה כן תצא? אתה יותר טוב ממנו? כל אחד מאיתנו רמתו שירגיש אחריות. אנחנו אחראים אחד על השני, אני אומר לכם את הדברים באהבה גדולה. שכל אחד ירגיש אחראי. בואי נה, אני אחראי, ומה אני אעשה, אז יש...